עקיבא ביגמן ישראל היום, בוקר טוב. בוקר טוב שרון. הרשימה המשותפת, תשמע, השיח הפופוליסטי, הרדוד, בכל פעם שמישהו קם ומתנגד לשותפות שלהם, אז אומרים לך, מה אתה פוסל את נציגיהם של 20% מאזרחי ישראל וכל הסיפורים האלה. עכשיו, בוא נדבר קצת על העניין הזה. קודם כל, אני רוצה להגיד משהו, לפני שאני נותן לך את המיקרופון, אף אחד לא פוסל אזרחים, ואף אחד לא אומר שאזרחים לא צריכים להיות שווי זכויות והכל. אבל חשוב לדבר על הנציגות הקיצונית שלהם. רק הבוקר שמעתי את עופר כסיף, היהודי שברשימה המשותפת, שחוזר על האמירה קלגסים כלפי חיילי צהל, כן? עכשיו בוא תמשיך, תן לנו קצת רקע. מאז... לא, אני רוצה קודם כן. להגיד, קודם כל אתה צודק מאוד, אני רק רוצה להזכיר למאזינים, אם אני לא טועה בבחירות 2015, בפריימריז בבית היהודי, התמודדה גברת זועבי מהגליל, שהיא ערבייה ציונית, והיא הייתה גיבורה של הבית היהודי, שזה מפלגת הפשיסטים הנוראה, כן? כלומר, ברור שהנושא פה זה לא מוצא ולא גזע ולא עם, אלא דעות. וכשיש אזרחים ערבי ישראל שהם ציונים והם רוצים להיות חלק מהמדינה הזאת באמת, ולא רוצים להפוך אותה לאיזושהי מדינת, לא יודע מה, משהו בין מדינה איסלאמית למדינה תומכת טרור, אז הם מתקבלים בחיבוק אוהד. אז זה ודאי, אני חושב שזה נקודת המוצא של כל הדיון הזה. בוא נדבר קצת על האנשים עצמם. זהו, קצת על האנשים עצמם, עשיתי קצת שיעורי בית, אספתי כמה מהדברים, הדברים הם בלי סוף. נתחיל בחבר הכנסת לשעבר באסל גטאס, שהבריח טלפונים לאסירים ביטחוניים, מחבלים בבתי הכלא, והוא על זה נשפט ונענש. אתה הזכרת את עופר כסיף, שרק שבוע שעבר הוא דיבר על איזשהו פיגוע, שהיה פיגוע שנמנע בעצם במחסום קלנדיה, והוא מדבר על איך החיילים הוציאו להורג את מי שניסה לעשות שם פיגוע, קלגסי הכיבוש הרצחניים כמובן. נעבור הלאה לאוסמה סעדי, שהוא סירב לגנות את רצח בני הזוג הנקין. אומר, אנחנו בעד מאבק פלסטיני עממי ונגד פגיעה בחפים מפשע. אגב, בהקשר הזה של הנקין, שמעתי את עודה אומר שהוא לא מוכן לכנות את זה מעשה טרור, כן? נכון, אומר בתל אביב גינינו פיגוע כי זה טרור, אבל ביהודה ושומרון יש מנחלים כובשים ושם זה שונה. כלומר, הרג של אזרחים חפים מפשע ביהודה ושומרון, שם זה משהו שהוא לא מגנה אותו. נעבור הלאה. דבר איתי על יזבק, שכל הזמן מדברים על קונטר. מה היה הסיפור? היא קינתה אותו שהיד? כן, היא קינתה אותו שהיד, היא שיבחה אותו, שזה כמובן משהו, הם לא מתרגשים מזה, כי זה משהו מאוד נפות. כלומר, מחבלים נתפסים כגיבורים, הם נתפסים כשהידים, הם פועלים לשחרור לאומי. הם תמיד, זה קלאסיקה, משווים, אומרים מה ההבדל ביניהם לבין, אני יודע, הבגין, או המחתרות שלנו. עושים כל הזמן את ההשוואות האלה, שכמובן המחתרות שלנו כמעט ולא פגעו באזרחים, וגם אם זה היה בדרך כלל, זה היה בטעות. יש לך את חבר הכנסת עאידה תומא סלימאן, שבגלל שהיא אישה, כמובן גם מתחסים עליה טוב בסלחנות. היא מדברת על הירי של צהל בעזה, היא קוראת לו רצח בכוונה תחילה. אני רוצה להזכיר כמובן את אחמד טיבי, מי שלא, לא, יש לו, אחמד טיבי זה ים בלי סוף, אבל סתם דוגמה בולטת, באמצע מבצע צוק איתן, הוא עמד על דוכן הכנסת וקריא שמות של אנשים שנהרגו בעזה, חלקם כמובן היו פעילי חמאס, ועושה את ההשוואה, הוא קורא לזה לכל איש ישם, כאילו זה יום הזיכרון, משווה כמובן בין חללי צה"ל לחללי חמאס, ושרון, תראה, באמת אפשר להקדיש לזה, אני חושב, לא יום שידורים, שבוע שידורים, לכל הרקורד של החבר'ה האלה. הדבר מאוד ברור, הם רואים את ישראל כמדינה טרור, הם רואים את ישראל כמדינה כובשת, פשיסטית, הם רואים את רוב הימין הישראלי כציבור, כמו שעופר כסיף מכנה אותו, קלגסים חשוך ופשיסט. שוב, זה נע בין תפיסות אסלאמיסטיות שמתנגדות למדינת ישראל, לבין תפיסות קומוניסטיות כאלו רדיקליות. וגם כשהם כביכול רוצים להשתתף בהליך הדמוקרטי, ברור שהם לא עושים את זה כדי להיות איזשהו חלק מתוך החברה ולקחת חלק פעיל במה שיש כאן היום. הם עושים את זה כדי לשנות מן היסוד את החברה הישראלית. הם לא רוצים לראות מדינת ישראל הציונית שיש כאן היום, הם רוצים להפוך את ישראל למדינה דו-לאומית, שכמובן חיה לצידה של מדינה פלסטינית, שזו השאיפה המרכזית שלהם. זה לא השתתפות במעשה הציוני, כמו שמנסים להציג את זה היום כל מיני אנשים בתקשורת,
זה ניסיון לקעקע את המעשה הציוני, אולי בדרכי שלום, במקום באלימות, שזה כמובן שינוי שאפשר לחשוב שהוא מבורך, אבל איך, איך הם בכל זאת... לא יתבלבל במטרה של, של הניסיון הזה. איך הם בכל זאת הולכים להמליץ על מפלגה שבראשה יש שלושה רמטכ"לים? לדעתי הם השתכנעו, אגב זה גם שם יש כל מיני וריאציות, איימן עודה מוביל את הקו הזה, של נקרא לזה, אני יודע מה, אנטי ציונות פוליטית ולא אימה או משהו כזה. הם מבינים כמו רבים בשמאל שהמחסום המרכזי בפני השאיפות שלהם כרגע זה בנימין נתניהו. אוקיי. שהוא המנהיג החזק והבלתי מאוער של הימין, בנימין נתניהו לא כפרסונה אלא כמייצג הימין. והם אומרים, שלב ראשון במהלך הזה צריך להיות להוציא את ביבי, ולכן הם מוכנים לעשות הרבה דברים. לדעתי, ההמלצה פה היא גם המלצה טכנית, כלומר, הם המליצו כדי שגנץ יקבל את הצ'אנס, אני לא חושב שהם באמת מתכוונים לשבת בממשלה, ולקחת חלק פעיל במעשה הציוני וכל הדברים האלה. הם מנסים דבר ראשון לסלק את נתניהו, אחרי שנתניהו ירד, הם חושבים שהכל יהיה יותר טוב להם. נסתפק את הדברים האלה. מה שכמובן, בעלי שאלה, אם זה יהיה טוב להם. עקיבא ביגמן, תודה רבה, יום טוב. תודה רבה, בוקר טוב.